שלום לכולם, זה הניסוי של רני דרורי ושרף כהן מי"ב 10. שאלת החקר שלנו היא מה הקשר בין כמות התפוחים במערכת לקצב הבשלת הבננות. בתהליך ההבשלה, המשתנה בלתי תלוי הוא התפוחים שנמצאים בכל מערכת מדידה. הטיפולים שהתקיימו היו על ידי הנחת מספר תפוחים שונה בכל מערכת מדידה. לכל טיפול ביצענו 2 עד 3 חזרות. במהלך הניסוי שלנו ביצענו מספר מערכות שונות שבכל מערכת היה מספר תפוחים שונה ובננה אחת. במהלך המדידות ראינו כיצד קצב ההבשלה של הבננות משתנה בעקבות מספר התפוחים השונים, וראינו כיצד זה בא לידי ביטוי בהבשלה של הבננות. הגורמים הקבועים שהתקיימו בניסוי היו טמפרטורה. טמפרטורת החדר הייתה קבועה, שבה עמדו המערכות לאורך כל הניסוי עד לבדיקה. בננות, כמות זהה של בננות בכל טיפול וחזרה, בננה יחידה לבכל טיפול ובכל חזרה. מערכת, כל טיפול וחזרה נעשו בקופסאות זהות, ואור. כל המערכות הוחזקו באותם תנאי אור. הבקרות שהעמדנו הם בקרה חיצונית ללא המשתנה הבלתי תלוי, 3 חזרות בהם עמדה בננה אחת בכל קופסה ללא שום נוכחות של תפוחים ירוקים לאורך כל הניסוי. בקרה השוואתית פנימית, השוואה בין טיפולים השונים בהם היו כמויות שונות של תפוחים בכל מערכת. המשתנה התלוי שהתקיים הוא קצב הבשלת הבננות, שהשתנה בכל מערכת בעקבות מספר תפוחים אחר. מדדנו כיצד כמות שונה של תפוחים בכל מערכת תשפיע על הבשלת הבננות. המכשירים בהם ביצענו את המדידות הם מד סוכר למדידת אחוז סוכר ופיפטה וסכין. החומרים שנעזרנו בהם הם מים ויוד למדידת המילן.